מסכת בבא קמא דף קי"ג, אנחנו יוצאים בדף קי"ג עמוד א', 12 שעות מלמעלה, אומרת הגמרא, אמר רב חסדא, קוזמין זמן שני וחמישי ושני. זימנה וזימנה בתר זימנה, הכוונה היא כזאת, שקובעים את הזמן לבן אדם שצריך לשלם, אומרים לו, תבוא ביום שני. ביום שני אומרים לו, תבוא ביום חמישי. אם הוא לא מגיע ביום שני, אומרים לו חמישי. ואחר כך יום שני. כאילו זמן אחרי זמן. ולמחר, אחרי זה, כתבין, אז כותבים את ה, או את השטר הדרכתא או את הכל. רב אסי אומר, רב אסי, איקלה בי רב כהנא, הגיע לבית של רב כהנא, חזה היית את הדאזמנה לדינה בפניה, ובצפרה כתיבה עליה פתיחה. הכוונה היא, בלילה הזמינו אותה לבית דין. ולמחרת בבוקר היא לא הגיעה, כתבו עליה פתיחה, כאילו את ה, שמנדים אותה. זאת אומרת, לא, לא, פתיחה זה הכוונה שמוצאים את, מוצאים מנת הכסף. אמר, לא סבר, אמר, ליד אמר, חיס לקובים זמן שני וחמישי ושני, לא סברת ש... מינימום שלושה ימים, שני חמישי ושני, נותנים להם את זה? אמר לה, אני מילי גברי דאניס, ולהיטה ומטה. דווקא לגבי גבר שהוא אנוס, והוא לא נמצא בעיר. אבל איתה תעקיבן דאי ודאיתה ומטה, ולא אתיה מורדת היא אישה, מכיוון שהיא נמצאת בעיר, והיא לא מגיעה, אז היא מורדת, ולכן אני ישר עושה פתיחה כדי לגבות ממנה. אומרת הגמרא, אמר רב יהודה, לא יבינן זימנה, לא בימי ניסן ולא בימי תשרי. דהיינו שאני רוצה להזמין מישהו לבית דין, אני לא מזמין אותו לא בחודש ניסן ולא בחודש תשרי, כי חודש ניסן ותשרי זה זמן של עבודות, ומכיוון זמן של עבודות, אני לא יכול להטריח את הבן אדם, זמן קציר ומציר, משהו אנחנו אומרים את זה. ולא במעלה יום התו, לא בערב יום התו, ולא במעלה שבת, ולא בערב שבת. אבל מניסן לבטר יום את ניסן, ויום את תשרי לבטר תשרי, כבינן. הכוונה, בניסן אתה יכול לשלוח לו מכתב, תגיע אחרי ניסן. בתשרי, אתה יכול להגיע, תבוא אחרי תשרי. אבל ממעלה שבת לבטר מעלה שבת, לא כבינן. אבל מערב שבת, לשלוח לו מכתב, תבוא רק אחרי שבת, לא קובעים לו. מה היא טעמה? בעבידתי דשבת תריד. הוא תרוד מאוד בעבודה של שבת, ולכן הוא יכול לאבד בכלל את כל המכתב הזה. אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, אמר רב נחמן, לא יבינן זימנה, לא לבני קהלה בקהלה, לא ברגלה ברגלה. לא נותן זמן לבני קהלה בקהלה ולא ברגלה. קהלה זה הכוונה שהם באים לשאול את הדרשה כל שבת, אז לא אומרים להם ביום, ביום שני יש לך נידון. ואותו דבר, שמגיעים לשמוע את הלכות הרגל, לא אומרים להם, הנה אתה פה? אומרת הגמרא, הכיהבו, אתו לקמי דרב נחמן. אמר לו, וכי לדית חוקנפינו, והעידנה דעיקה רמייך אישינה. הכוונה היא כזאת, שהיו מגיעים לפני רב נחמן, אז הוא לא אמר, אמרו, תקרא לו שיבוא לבית דין תורה. אמר, לא, אני לא מביא אותם לפה, אני מביא אותם ללמד תורה. ואם הם ידעו שהם יקבלו הזמנה לבית דין, הם כבר לא יבואו ללמוד תורה. אומרת הגמרא, והעידנה דעיקה רמייך אישינה, אני שומע כאן רמאים שמגיעים לדרשה, כדי שלא יקראו להם בכלל. בזה אנחנו חוששים. אומרת הגמרא, אם היה דבר שיש באחריות, חייב לשלם. שואלת הגמרא, מתנה, כבר למדנו את זה מקודם, ונחזור על זה עוד פעם אחד, מתנה לרבי, לרב שמעון ברי, לא דבר שיש באחריות ממש, אלא אפילו פרה וחרש בה, חמור וחמר אחריה, חייבים להחזיר. זאת אומרת, אני בדשיטת רבי שהוא אמר לרבי שמעון, דבר שמיוחד של אותו בן אדם, שרואים שאני משתמש בדבר שמיוחד לאותו בן אדם, ואני מוריש את זה לילדים שלי, אז רואים, תחזיר את זה בחזרה. בני כבוד אביהם. אומרת הגמרא הבאה, מן הרב כהנא מרב, מיטה ומסב עליה, שולחן ואוכל עליה, מהו? הכוונה היא כזאת, מיטה ושולחן נמצא בתוך הבית, אף אחד לא רואה את זה, זה לא פרה. אומרת הגמרא, אמר לו, תן לחכם וחכמות, מסביר על זה רש"י ואומר, כמו פרה וחמור, אותו דבר גם לגבי מיטה ושולחן. אומרת הגמרא, צריכים להחזיר כל דבר, צריכים להחזיר כל דבר כזה לבעלים. אומרת המשנה, אין פורטים לא מתיבת המוכסים ולא מכיס של גבאים, ואין נוטלים מהם צדקה, אבל נוטל הוא מתוך ביתו או מתוך השוק. יש לנו את המוכסים ואת הכיס של גבאים. נראה לכמה שמדובר כאן שהם לא אנשים, הם לא אנשים ישרים מבחינה מסוימת. ולכן, כי אם הם אנשים ישרים, אז זה בסדר גמור. אבל הם לא אנשים ישרים, הם עושים כל מיני, הם עושים כל מיני חוכמות. ולכן, יש לי 100 שקל, אני רוצה לפרוט, אסור לפרוט את זה. לא מתיבת המוכסים ולא מכיס של גבאים. ואין נותנים להם צדקה. מהכיס, אבל נוטל הוא מתוך ביתו או מתוך השוק. דווקא איפה הגזל נמצא? בתוך הקופסה שלהם. אבל הכסף שלו הפרטי הוא לא גוזל. אומרת הגמרא תנא, אבל נותן לו דינר ונותן לו את השאר. הכוונה היא כזאת, הוא בא אליי ואומר לי, אתה צריך לשלם לי 100 שקל. יש לי שטר של 200 שקל, מה אני לא אתן לו את זה בכלל? אני אתן לו את 200 שקל ומקבל עודף. אומרת הגמרא, הוא מוכסין. אנחנו אמרנו, אין פרוטים לטבת המוכסין. שואלת הגמרא, הוא מוכסין, ואמר שמוע דינא דמחותא דינא. והרי שמואל אמר לנו שדינא דמחותא דינא, אז אם כן, מה הבעיה? מוכס, הוא צריך לקחת את המכס. אומרת הגמרא, רב חנינא בר כהנא אמר שמואל, במוכס שאין לו קצבה. רב חנינא בר שמואל אמר, מדובר כאן לגבי מוכס שאין לו קצבה. הכוונה היא שהוא מחליט לתת, אתה תיתן יותר ואתה תיתן פחות.
רבי ינא אומר במוכס העומד מאליו, הכוונה היא, הוא מוכס העומד מאליו, הוא נעמד במקום, ואין לו כאילו את השלטה, יש לו כנראה קשרים, אבל אין לו את הקשר הנכון, אז אם הוא עומד מאליו, אז אנחנו אומרים שזה בעצם גזל, אבל אתה לא, אין מה לעשות, הוא בן אדם חזק. איקי דמתני עליה, יש כאלה אומרים על דבר כזה, לא ילבש אדם כלאיים, אפילו על גבי 10 בגדים, לברך בן המכס. כלאיים אי אפשר ללבוש, ואפילו אם אני לוקח 10 בגדים של כלאיים, למה? כי אצל המכס, מי שלובש בגדים, לא משלם מכס. אז אי אפשר ללבוש כדי לברך מן המכס. אומרת הגמרא, מתניתין דלא כרבי עקיבא. ואז הברייתא אומרת שמה, שהמשנה לא כמו רבי עקיבא, דתניא אומרת, אסור להבריח את המכס. אומרת הגמרא, ורב שמעון משה רבי עקיבא, מותר לברך את מן המכס. הכוונה היא כזאת. הלימוד רבי שמעון אומר שאסור לברך את המכס. הלימוד רבי עקיבא אומר שמותר לברך את המכס. והגמרא מסבירה ואומרת, בישלם לעניין כלאיים, בעקא מפלגי דמה סבר דבר שמתכוון מותר, ומה סבר דבר שמתכוון אסור. זאת אומרת, בישלם לגבי דבר שכלאיים, אז אחד אומר שדבר שמתכוון יהיה מותר, ולכן אני יכול ללבוש את זה, והשני אומר שדבר שמתכוון יהיה אסור, ולכן יהיה אסור לי ללבוש את זה. אלא להבריח מן המכס משארי, וכי מותר להבריח מן המכס, ואמר שמואל דינא דמלכותא דינא, והרי שמואל אמר שדינא דמלכותא דינא, אמר חנינא בר כהנא אמר שמואל, ומוכס שאינו קצבה, דבר רבי אלעמא, מוכס עומד מאליו. אז הם הביאו שתי התירוצים האלה, או מוכס שאינו קצבה, או מוכס עומד מאליו. והיא כדמת, יש כאלה אומרים את זה, על מקרה אחר, כתוב נודרים להרגים ולחרמים ולמוכסים, שיש של תרומה, שיש של בית המלך, אף על פי שיש תרומה, אף על פי שיש בית המלך. מגיע אליך הרג והחרם. הרג והחמר זה, תדע, זה ספרדי טוב שרוצח. אתה אומר לו, לא, זה שייך לתרומה, הוא דתי, אם זה שייך לתרומה, לא נוגע בזה. אותו דבר גם כן כאן, זה שייך למלך. השודד לא יגנוב דבר שייך למלך או של תרומה, הם אנשים ברמה. אומרת הגמרא, ולמוכסים גם כן, ואמר שמואל דינא דמלכותא דינא, איך אתה רוצה להגיד שאתה יכול להתחמק ממוכסים? הרי שמואל אמר שזה דמלכותא דינא, אמר חנה בר כהנא אמר שמואל, זה מוכס שאינו קצבה, זה ברב בן אמר, מוכס עומד מאליו, תרצו אותו תירוץ, או מוכס שאינו קצבה, או במוכס עומד מאליו. רב אשי אמר, במוכס כנעני, תירוץ שלישי. מוחץ כנעני. מה זה הדין שלגבי מוחץ כנעני? מכיוון שלגבי כנענים נאמר שהם לא, הם, איך הוא אומר? מוחץ כנעני שהוא אנס. ולכן, את הכנענים אין להם זכות, אני חושב שאין להם זכות קיום בכלל. אומרת הגמרא, נתניה, ישראל וכנעני אנס. מה זה כנעני אנס? הכוונה, הכנעני אנס, הוא מגיע והוא גזלן. זאת אומרת, הוא לוקח את הכל בכוח. עכשיו הוא רואה שהוא יכול להוציא לך משהו, לוקח אותך לבייזי. אומרת הגמרא, דתניא, הגמרא אומרת, ישראל וכנעני אנס שבאו לדין. אם אתה יכול לזכות בדיני ישראל, זכה, הוא אומר לו, כך דיננו. אם אתה מגיע לבית דין, זה הדין שלנו שהוא זכאי, זה בסדר גמור. אם אתה יכול בדיני כנענים, זכה, הוא אומר לו, כך דינכם. אבל אם אתה רוצה בדיני כנענים, אתה רוצה לזכות אותו, כי בדיני ישראל אפשר לזכות אותו, ואתה יודע שלא כדאי לתת לכנעני את הכסף, אז תגיד לו, זה הדין שלכם. ואם לאו, באים עליו מעקיפים דין ורבי שמעל, אני בדין רבי שמעל, אם זה לא יכול ללכת, אז אתה מגיע אליו בעקיפין, אומר לו, תשמע, התיק לא מוכן, זה בסדר, תחזור שבוע הבא, עושים לו לכל מיני בעקיפין, עד שהוא יעזוב את הדבר הזה. מי אומר את זה? רבי שמעון, רבי עקיבא אומר, אין באים אליו בעקיפין בני קידוש השם. אומר רבי עקיבא, אתה לא יכול לבוא בעקיפין. יש קידוש שם שמיים. אומרת הגמרא, לא, למה? אתה יגיד לך מה, תלמידי חכמים לא מבינים איך להחזיק תיק? אז במקרה כזה, לא באים אליו בעקיפין. אומרת הגמרא, ורבי עקיבא, תלמידי קידוש השם, עלי קידוש השם, באים. אומרת הגמרא, אבל אם אין קידוש השם, אפשר לבוא עליו בעקיפים. זאת אומרת, אם יש קידוש השם, זה בעיה. אבל כאן אין קידוש השם, אז אתה יכול לבוא ולקחת ממנו. שואלת הגמרא, וכנענים ישרים, וכי מותר לגנוב את הכנעני. והתניא המשנה אומרת, אמר רב שמעון דבר זה דרש רבי עקיבא, כשבא מזיפרין, מנהל לגזל כנעני שהוא אסור, אתה מונה מה, אכן נמכר גאולה, תהיה לו. אז אם כן, אכן נמכר, מדובר לגבי עבד עברי שנמכר לנוכרים בשוק, משתי עקרא. אומרת הגמרא, שלא ימשיכן ויצא. הכוונה היא, אל תוציא אותו בבית דין מיד אקוטי, אלא בגאולה. זאת אומרת שגוי קנה יהודי, ואתה רוצה לשחרר את היהודי ממנו, אתה לא יכול לעשות חופשי, אתה צריך לעשות חשבון, ולפי החשבון אתה צריך לשלם לו. והגמרא אומרת יותר מזה. יכול לגלום עליו, הכוונה היא כזאת, אולי אני יכול להגיד שהכנעני יכול להוסיף כסף, אתה מאוד לומר וחשבים על קונה, עושים לו חשבון. ידקדק עם קונה, או תדקדק כמה שנים זה לוקח. זאת אומרת, אל תנסה להוציא אותו בחינם, ואל תנסה לשלם יותר מדי, אלא תיקח את החשבון המדויק. אומרת הגמרא, אמר רב יוסף, לא קשה בכנעני, אבל גר תושב. הכוונה היא כזאת, בכנעני, אז מותר לקחת ממנו. גר תושב, הוא לא עובד עבודה זרה בכל לבנות, אז זה מותר לקחת, זה אסור לעבוד עליו. אמר לאבאי, ואת הרבה לגבי הדד אקטיבה, הרי גם לגבי כנעני וגם לגבי גר תושב, שתיהם נאמרים באותו פסוק. כתוב, לא לך, אלא לגר. שנאמר לגר ולא לגר צדק, אלא לגר תושב. שנאמר לגר תושב. משפחת גרזה עובד כוכבים, שהוא אומר, או לעקר, זה אני קל, עובדת כוכבים.
הכוונה היא כזאת, אנחנו לומדים לגבי בן אדם שהוא עשה מסע ומתן בפירות שביעית. אז אנחנו מגיעים שהוא מוסחר את הנכסים שלו, מוכר את הילדים שלו, ולא רק זה, הוא גם כנמכר לעבד. אומרת הגמרא, כתוב, לא לך אלא לגר, שנאמר לגר, ולא לגר צדק אלא לגר תושב. שנאמר לגר תושב, משפחת גר זה עובד כוכבים מצד עצמה, כשהוא אומר או לעקר זה נמצא לעבודת כוכבים, לעבודת כוכבים זה כוונה שהבן אדם לא נמכר ממש לעבוד עבודה זרה כי זה אסור, אלא הוא חותך עצים כדי להביא לעבודת כוכבים, להביא לצ'רש מה שנקרא. אלא אמר רבה לא קשה, כאן בגזלו, כאן בהפקעת הלוואתו. אלא אומר רבה אין כאן שאלה, זאת אומרת כאן לגבי הפקעת הלוואתו שזה לא גזל ממש זה מותר, אבל לגבי גזל ודאי שזה אסור. אמר לה אביי, עבד עברי הפקעת הלוואתו, אומרת הגמרא, אומר לאביי, וכי עבד עברי זה נקרא הפקעת הלוואתו? אמר רבא אומרת הגמרא, רבא לתעמי, דאמר רבא, עבד עברי גופו קנוי. אומר רבא, כן, אין הכי נמי עבד גופו קנוי, וכל שיש, אם גופו קנוי, כל שש שנים, עכשיו שאתה מוציא את זה, זה ממש, זה לא הפקעת הלוואתו, איזה זה גזל ממש. אומרת הגמרא, אמר רבי בבר גידא, אמר רב שמעון חסיד. אומרת הגמרא, אמר רבי בבר גידא, אמר רב שמעון חסיד, גזל כנעני, גזל כנעני אסור, לגזול גוי זה אסור, עבדתו מותרת. גזלו אסור, דאמר רב הונא, מנין גזל כנעני שהוא אסור, שנאמר, ואכלת את כל העמים אשר השם אלוקיך נתן לך, בזמן שהם מסורים בידיך, ולא בזמן שהם מסורים בידיך. זאת אומרת, מתי אתה יכול לאכול אותם? כשהם מסורים בידיך. לא מסורים בידיך, אז לא. אז מה אנחנו רואים מכאן? אנחנו רואים מכאן, שאסור לגנוב ממנו, רק כשהם מסורים בידיך, אתה יכול לקחת מהם מיסים, אם לא, לא. אומרת הגמרא, עבדתו מותרת, דאמר רב חנן בר גורי, אמר רב, מנין לעבדת כנעני שהיא מותרת, שנאמר לכל עבודת אחיך, לאחיך אתה מחזיר, ואתה מחזיר לכנעני, נאמר לכל עבודת אחיך, דווקא לאחיך אתה מחזיר, ואתה לא מחזיר לכנעני. אומרת הגמרא, ואמא אני מילי, איך דלא אתי לידי, דלא מחייב לאדורי בתרה, אבל איך דאתי לידי, אמא לאדרה, זאת אומרת עכשיו ככה, הוא אומר, במקרה כזה, אולי אני אגיד לך, שמתי שזה לא הגיע לידיים שלו, שאתה נוצר לתחריו, אבל אם יגיע לידיים שלך אולי תחזיר את זה, אמר רבינה, ומצאתה דאתי לידי משמע, מצאתה, מדובר שאפילו אם זה יגיע לידיים שלך, אתה צריך להחזיר את זה, זאת אומרת, אם זה לא הגיע לידיים שלך, אולי אתה לא צריך להחזיר את זה, אם זה יגיע לידיים שלך, גם אתה צריך להחזיר, כי נאמר ומצאתה, דעת אל ידי משמע. אומר הדגמה, תנא רבי פנחס בן יאיר אומר, במקום שיש כאילו לשם אפילו עבדתו אסור, בא רבי פנחס בן יאיר, וככה נפסק להלכה אין משפט. הוא אומר, אם יש כאילו לשם, גם להחזיר לו את העבדה, גם צריך לעשות את זה. אומר הדגמרה, אמר שמואל, טעותו מותרת. אומר שמואל שהטעות שלו מותרת. אומר הדגמה, כעד שמואל, זבל מקוטי לקנה דדאבה, במר דה פרזלה. הכוונה היא שמואל קנה קד של זהב והוא חשב שהוא מוכר לו רק פרזלה, בדבר של ברזל, זה דבר ראשון. בדלת זוזה הוא קנה את זה בארבע זוזים ואיבלה לאחד זוזה, ואיבליה זוז אחד בתוך הידיים שלו. זאת אומרת, אם זה מגיע דרך אגב הוא עשה את זה. רב כהנא זב במקוטה 120 חביתה במאה. הכוונה אמר לו, תביא לי את המאה חביות האלה, ושם היו 120 חביות וקנה את זה. ואיבלה לאחד זוזה, ואיבליה לו אפילו זוז אחד. אמר לה, אמר לה הגוי, חזי דעלת כסמית, שתי פשטים ברשי, או שאמר לה הגוי, שאמר לה יהודי, אני סומך עליך, לכן לא ספרתי טוב. אמרת הגמר, רבינה זווה דיקלה, הוא וקוטי לצלחה. רבינה, הוא והקוטי, לקחו עצים, ורוצים להתחלק בעצים חצי חצי. אמר לה לשמה, אמר לו שמה שלו, קדם ואיתי מעיקרו, הכוונה, בוא תחתוך לי את הענפים האבים, דקוטי מניין הידה. אומרת הגמרא, קוטי יודע רק מספר, הוא לא יודע מה ומדק, הוא יודע מספר, אנחנו יש לנו 20 עצים, אז מתחלק 10-10, הוא לא יודע מה זה אבי, מה זה דק, דברים כאלה, אז בוא תיקח אנחנו את האבים, יהיה לנו הרבה קרשים, והוא ייקח את הדקים. רבה שיהיה בקייזל ברוך, רבה שהלך בדרך, דחזה שיבבה דגופנה בפרדיסה, הוא ראה גפנים בפרדס, וטלה בכתפי דעין, ותלו בזה ענבים, אמר לה שמה זיל חזי אידה קוטי נינו, והייתי, והידי ישראלים, לא הייתי. אם זה של גוי, תביא לי. אם זה של ישראל, אל תביא לי. שמה הוא קוטי, הקוטי שמה, דה וייתם בפרדיסה. אמר לה, דקוטי שר, מה, בקוטי מותר לגנוב? אמר לה, לא, קוטי שקיל דמי ישראל ושקיל דמי. אומר, לא, קוטי, ייקח מני כסף. הישראל יראה שזה כבוד הרב, לא ייקח מני כסף, אני רוצה לשלם. אגב, תעשו את מה שזה משהו מתכוון באמת. ולמה הבינו את זה כאן? בגלל שהבאנו את כל הדברים שאנשים יכולים לעבוד על הגוי, הבאנו גם אותו, אבל הוא לא התכוון לעבוד על הגוי. באמת הוא רוצה לשלם לך תחילה. אומרת הגמרא גופה אמר שמואל דינא דמלכותא דינא אמר רבא תדע אומרת הגמרא מה ראיה שדינא דמלכותא דינא דקטלה דיקלה וגיאשרי גישרי הם חותכים עצים מאנשים וגיאשרי גישרי והם בונים את הקשרים ועברין אליי עוברים על זה אמר לה אביי ודימא שום דיוש למינאי ומראי
בעצם אנחנו לא לוקחים את זה, אנחנו לא עוברים על הגשר בגלל שאנחנו משתתפים איתם, אלא מכיוון שהבעלים רואה שהם חתכו את העצים ומשתמשים בזה לגישרים, אז הם מתייאשים בדבר הזה. אמר לי, היא לא דינה דמלכות הדינה, איך הם יאש, איך הם יכולים להתייאש אם אין דינה מלכות הדינה? והלא קאי עבדה כדמר מלכה, אומרת הגמרא, הרי הם עושים את זה, כמו שאומר המלך, מלכה אמר זילו וקטולו מכל בגה, ואינו אז וקטנו מחד בגה. אמר לה, אבל תבין מה, המלך אומר להם, תחתכו את כל העצים, את כל העצים, מכל פרדס צריך לתת חמש עצים. מה הם עושים? הם לא רוצים להסתובב ולחפש את כל העצים, אז הוקחים פרדס אחד, חותכים את הכל, וכל שאר הפרדסים ניצלים בדבר הזה. אומרת הגמרא, נכון, שלוחה דמלכה כמלכה. אומרת הגמרא, השליח של המלך, כמו מלך, שואלת הגמרא, אבל לא תח, ואינו מפסיד נפשיו? מה זה, לא מטחים אותו, אבל מפסידים את עצמם. אתה שליח של המלך, נכון, אבל אתה צריך לקחת מכל אחד חמש עצים. לא לקחת מבן אדם אחד לחתוך לו את כל העצים של הפרדס. אומרת הגמרא, דיבאלה דאינקות מיקולה באגה, ומשקל דמי. הם אומרים, שמע, אנחנו ניקח מהפרדס הזה את כל העצים. עכשיו אתה תיקח כסף מכולם, אני לא צריך לדוף אחרי כל העולם. אומרת הגמרא, אמר רב, אמן דמשתכח בבידרי. אומרת הגמרא, אמר רב, אמן דמשתכח בבידרי. הכוונה, בבן אדם שהוא נמצא, יש ארבעה שותפים בגורן, נכון? עכשיו, יש לנו שותפים בגורן. חלק מהאנשים לקחו כבר את התבועה שלהם לגורן, וחלק מהאנשים השאירו את זה בפנים. אומרת הגמרא, אמר רבא, מה אתה משכח בדרי? פרה מנתה דמלכה. והוא פרה את מה שהמלך הגיע. אומר, יש כאן את השדה הזה? אומר, אז יש כאן את השדה הזה? אז אני לוקח את כל המיסים שאני לוקח מכולם. אומר, ואני מילי פרה מנתה דמלכה. אז הוא יכול ללכת לקחת כסף מכולם. כמה שמגיע לו. ואני מילי שוטפה. אבל אריסה, אריסותה עוד כמה פיק. זה דווקא לגבי שותפים. אבל לגבי אריסה, אריסות אתה מפיק. הכוונה היא כזאת, אם הממונה יהודי, הוא לא יכול לקחת מהאריס רק את שלו, אבל הוא לא יכול לקחת את שכולם. למה? כי יש לו רק חלק באריסות. ואם הרב אומר, רב, בר מטה, אבר מטה, מיבט. הכוונה היא כזאת, בר מטה, אבר מטה, מיבט. הכוונה היא ששות ביד ישראל גבאי, המלך, למשכן בן עיר על מס של בן העיר, ואתה תיקח ממנו, זאת אומרת, יש כמה מיסים שאני לוקח, אני לוקח ממך את הכל, ואתה תיקח מכולם. אומרת הגמרא, מיבט, ואני מיל דברלה. מתי אנחנו אומרים את זה? דברלה, הכוונה היא מס קרקע שאוכל פירות. דברלה ארה, וקרגה דאי שטה. קרגה דאי שטה, כמה כסף של גולגולת. אבל דאי שטה, אבל שטה דחליף, אבל שטה דחליף חליף. הכוונה, אם הגבאי כבר פרה למלך כל כתבה שקיבל עליו שנה שעברה, ועכשיו הוא רוצה לקחת עוד כסף משנה שעברה שהוא מיוחד לא לקח, אומרת הגמרא, הואיל ואפס מלכה חליף, מכיוון שהמלך התפייס, אז הוא לא יכול לגבות יותר עם הגבאי היהודי. אומרת הגמרא, הרב החנגד ידע ידע בתוך התחום, רואים גויים, שהם רואים את הצון שלהם בתוך התחום של עיר של יהודים, אסור לקחת מהם, אי אפשר לקחת מהם את הולדות. שואלת הגמרא, מה הייתה מעלה מאסור? משהו דמאר וחיות דמטה בעדיו, מכיוון שהבהמות של העיר, הם מקבלים מהם את ההיריון, מכיוון שככה, זה בהמות של ישראל, בנושא להם. אומרת הגמרא, חוץ לתחום אותה לקחת מהם, כי בחוץ לתחום אנחנו אומרים שהבהמות של ישראל לא מגיעים כל כך רחוק. אומרת הגמרא, אמר אבינה, ואם הבעלים רטים אחרים אפילו חוץ לתחום, אסור. זאת אומרת, אם באים, הבעלים אמרו מחוץ לתחום, אולי תסלקו כאן, זאת אומרת שהבהמות מגיעים אפילו מחוץ לתחום, אז גם כאן אסור לקחת מהם את הבלדות, מכיוון זה מחוץ לתחום. עד כאן זה לפי פשט רש"י, מדובר כאן לגבי הבלדות שלהם. רוב הראשונים רוצים משנים קצת הגרסה ואומרים שלא מדובר כאן לגבי חוץ לתחום, לגבי הבלדות, אלא מדובר כאן לגבי הזבל של הבהמות, למי זה שייך? זה בשל במות של ישראל, של גויים, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.